אז ברוכים הבאים לכולם. אנחנו קצת נספר רגע איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו רואים פה מסביב. אז אנחנו נמצאים בעצם בחלק הדרומי של בקעת הירדן, יריחו. אפשר לראות אותה, היא ממש פה מדרומית לנו. המבנים, הבניינים האלה שאתם רואים, דרך אגב, שאני מצביע עליהם מכיוון דרום, זה בעצם המתקן של הרשות הפלסטינאית לאימון של השוטרים. אם אנחנו מסתכלים טיפה יותר מערבה, אתם תראו איפה שאני מצביע, בדיוק דרומה מכאן, אתם תראו הר כתום, אתם רואים אותו כולם? הר הכתום הזה זה בעצם הדיוק, זה מבצר חשמונאי. מימינו רואים אנטנה, זה דיה, יש שם מוצב של צה"ל שבעצם עושים שם תצפית על העיר יריחו. ואם תראו, אז יש בעצם קו של מצוק שהולך בעצם לכיוון צפון-צפון מערב ומסתיים בנחל שנקרא נחל מקוך. המצוק הזה זה בעצם הגבול גזרה הצפוני של מצוק העתקים של מדבר יהודה שמתחיל מצוק תמרור, בסדר? ומכאן כבר מתחילים השיפולים של השומרון, שזה כבר אזור טופוגרפי אחר לחלוטין, ונחל איתיו שכולם מכירים, ובעצם נוצר פה מעין עמק כזה, שיש קו רכס שסוגר מאזור, מהחלק המזרחי, בסדר? ונחלים מאוד מאוד מחורצים, כמו הווחיטה ומקוך והאוג'ה שזורמים לכאן, ובעצם ניקוז אחד קטן באוג'ה ועם קו רכס שאנחנו רואים אותו פה ממזרח, אז יוצר פה את העמק הזה. בסדר? העמק הזה, רק בשתי מילים, זה נקרא עמק אחור. בסדר? ואיפה אנחנו מכירים? יחזקאל כתוב בנביא, יהפך עמק אחור לפתח תקווה, נכון? ואז בעצם מגיע לפה יהודי בשם יואל משה סלומון. עוזי, סיפרת להם על זה? לא. אוקיי. אז מגיע לפה יהודי בשם יואל משה סלומון ומקים פה בעצם את פתח תקווה, שכתוב בדברי הנביא, יהפך עמק אחור לפתח תקווה. אחר כך הם לא מצליחים להסתדר פה, הטורקים עושים להם בעיות, לא מצליחים בעצם להיאחז פה בקרקע. מתחילים לטפס באוג'ה, מטפסים למעלה, מגיעים לאזור שילה, לא מצליחים לרכוש שם אדמות, יורדים, נשפכים לנחל קנה, נשפכים לירקון ומגיעים לביצות של פתח תקווה ששם נמצאים היום. בסדר, המקור של פתח תקווה זה כאן. מה שאנחנו רואים פה ממזרח בעצם זה התיישבות ערבית בעידוד הרשות הפלסטינאית, שבעצם נמצאים שם על שטחי A, ובעצם המיקום שלנו פה הוא בכדי ממש לעצור את החיבור של תוכנית סלאם פיאד, מי שמכיר, שזה בעצם חיבור של יריחו עם רמאללה. בסדר? אז אנחנו בעצם נמצאים פה, אבל אנחנו לא נמצאים פה בגלל תוכנית סלאם פיאד, אנחנו נמצאים פה בזכות האהבה שלנו לארץ הזאת ולמקום הזה, ובעצם מה שבאנו לעשות כאן זה בעצם ארבעה דברים. פעם ראשונה זה באנו לכאן בעצם בכדי לממש את האדמות האלה. האדמות האלה היו פעם, עד שנת 2000, היו של קיבוצים מיטה ונערן. הקיבוצים האלה, בגלל פרעות פה של הערבים, השטחים האלה בעצם ננטשו, ולכן האזורים האלה בעצם, כשאנחנו מגיעים לפה ב-2000 וסוף 2004, תחילת 2005, כבר השטחים האלה אין בהם בכלל נוכחות יהודית, אבל יש פה הרבה נוכחות ערבית, ובעצם אנחנו פעם ראשונה רוצים להחזיר את האדמות האלה לידיים של המדינה. זה אדמות מדינה, ואנחנו רוצים להחזיר את האדמות האלה אלינו. זה פעם ראשונה. פעם שנייה אנחנו רוצים להתעסק בחקלאות. אנחנו מאמינים שהעיסוק בחקלאות הוא זה שמאפשר לנו להיאחז בצורה נכונה וטובה באדמה ובקרקע, וחקלאות זה דבר מרכזי וחשוב מאוד במדינה. ודבר שלישי, אנחנו רוצים לעשות את זה לא עם פועלים תאילנדים וערבים, אלא עם חבר'ה ישראלים. ולכן אנחנו מביאים לפה חבר'ה ישראלים ועובדים פה את האדמה ומתחנכים פה וגדלים פה,
וזה בעצם הסיפור הציוני שלנו. ראוי לציין שבמרוצת השנים, במיוחד בשש שנים האחרונות, אחד הדברים שאנחנו בעצם עושים זה מקימים עוד חוות כאלה במרחב של יהודה ושומרון ובקעת הירדן, כי אנחנו מבינים שמשפחה אחת עם תמיכה של חבר'ה צעירים יכולה בעצם להביא או לתפוס המון המון שטחים ולעשות המון המון דברים טובים, בסדר? גם מבחינת התיישבות, גם מבחינת ביטחון, גם מבחינת חינוך, בסדר? ובעצם כל חווה כזאת היא עומדת על שלושת הקריטריונים האלה, בסדר? התיישבות, ביטחון וחינוך. ולצורך העניין אנחנו מחזיקים פה שטח של אזור ה-5,000 דונם, ותחשבו שבמפעל החוות כולו מחזיקים כמעט 400,000 דונם, שזה כמעט פי שניים מכל ההתיישבות הקונבנציונלית הרגילה של מקומות. אתם יודעים, רק בשביל לסבר את האוזן למי שלא מבין מה זה להתיישב, אז התחלנו פה באוהל, אחרי שנתיים הבאנו לנו פה מים זורמים, אחרי 7 שנים התחברנו לחשמל. זה הסיפור שלנו, ונעמה כמובן עמדה באומץ. התחתנו פה כמובן, וחיתנו פה עוד הרבה חבר'ה, עוד הרבה זוגות שגדלו פה. אז מעבר לזה שנעמה ובזכותה הכל פה, אז יש פה עוד המון המון אנשים טובים שעזרו בדרך. אחד מהם יצא פה זה יואל מרשק, שעוזר לנו ותומך בנו כבר שנים רבות. וזהו חברים, שיהיה יום יפה לכולם. שלום, שלום, ברוכים הבאים. תשאר, עומר, תשאר. איזה הפתעה, זה מה שאני אוהבת בחווה, שכל פעם יש לי הפתעה. אני גם בבוקר, אני לא יודעת מה יקרה היום. אז ברוכים הבאים, ברוכים הבאים לכל האורחים הנכבדים והמקסימים שיש פה. אז זהו, עומר ככה נתן לכם קצת את הרקע, אבל אני אחבר אתכם רגע לאיזה נקודה, לאיזושהי נקודה פנימית כזאת שהיא ככה מהלב שלי. כשהגענו לפה אני הייתי בת 20, צעירונת, אירוניסטית בכלל מרמת גן, לא ידעתי באיזה כיוון לחתוך את העגבנייה, והכרתי אלם חמודות פה על, על, על אחת הגבעות שהיו, הכל היה לגמרי צחיח, לא היה פה שום דבר, שממה מוחלטת. במקרה הלכתי לבקר את אחותי שעבדה בחוות נוער, מתנדבה שם, באתי לבקר אותה, נסענו איזה טיול דרך השטח, התמקמנו פה סתם על איזה פיסטינה, שמעתי שהיינו שני ג'יפים, אני הייתי בג'יפ האחורי ובג'יפ הקדמי שמעתי יש איזה אחד עומר שהולך להקים מקום. טוב, עשינו איזה טיול, נחתנו פה על איזה גבעה, עומר מכין כזה תה, מגיש לי ראשונה. שאלתי אותו, וואלה, מה זה המקום הזה? והוא הסתכל עליי ואמר לי, הולך לקום פה מקום יפה בארץ ישראל. אמרתי לו, וואו, יפה, סחתן, אפשר לבוא להתנדב? זהו, מאז אני מתנדבת, זה כל פעם אני צוחקת. אחרי חצי שנה מאותו רגע, ובאמת לא היה פה שום דבר, שממה מוחלטת, התחברתי והתאהבתי, קודם כל בזה שהוא לא מדבר הרבה. אני אוהבת אותו עד היום, לא מדבר הרבה, פשוט עושה, בלי הרבה דיבורים. והתחברתי לחיים שיש בהם משמעות, ובעצם זה מה שאנחנו מנסים לעשות פה יחד עם הנוער. יש לנו פה 19 שנה כבר חבר'ה צעירים, חבר'ה שעושים פה שנת שירות ובני נוער, ואנשים שגם עובדים פה וכבר הם חלק מהדבר הזה. ובעצם החלום היה להפריח את השממה. אחרי כמה שנים פתאום ראינו, וואלה, הפרחנו את השממה, נכון? הנה, השממה פורחת. כמו במדינה, נכון? החלוצים באו להפריח את השממה, ואחרי כמה זמן אנחנו מסתכלים, וואלה, הפרחנו את השממה, אז רגע, אז what's next? מה החזון הבא? יש איזה רגע שאתה נתקע ואומר, רגע, אז 2,000 שנה חלמנו, והנה זה קרה, אז לאן עכשיו? כבר נגברו לנו החלומות. וזה היה רגע הזמן שגם אנחנו עברנו עם זה תהליך, ובעצם הבנו שאנחנו רוצים להפריח גן עדן בשממה. וגן עדן הוא לא רק בחומר, גן עדן הוא גם ברוח, גן עדן הוא גם בנפש, גן עדן הוא גם במערכות היחסים בינינו, שיש הרבה הרבה ריפוי שאנחנו בעצם זקוקים לו כעם, קודם כל כפרטים. לא סתם הכל צף עכשיו לריפוי, כל הסיפורים וכל הרשתות וכל הדברים צפים עכשיו לריפוי, כי זה עידן מרגש ומדהים. וגם אז לרפא את מערכות היחסים בינינו, לרפא את התודעה הרחבה שהיא בעצם מבקשת את החזון הזה שצריך רגע להתעורר אליו,
וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, זה ממש הכי ברחוק. אבל קודם כל להפוך את החניתות בינינו למזמרות, ללכת ביחד כל חלקי עם ישראל, לחנך את הנוער, להתחבר לטבע, להתחבר לאדמה, לקום בבוקר, לראות את השמיים, להריח את הריח של האדמה אחרי הגשם, להתחיל לאהוב את החיים, להתחיל לרצות לחיות בכלל. נכון צריך את זה? נכון? רגע שהמבוגרים יתנו לנוער איזה... חבר'ה, שווה לחיות בעולם הזה. הנה, הגענו כבר לגילאים המבוגרים, ואנחנו אומרים לכם שווה לחיות. אז את הדבר הזה צריך להתחיל לייצר, ואנחנו עושים את זה פה בעצם דרך החיבור המיוחד של אהבה מאוד מאוד עמוקה לארץ ישראל והתיישבות, יחד עם חיבור לטבע ולחקלאות, יחד עם נוער, בעצם לחבר את הנוער, את החבר'ה הצעירים לדבר הזה, וזה בעצם קורה היום בכמה וכמה מקומות, בבתי ספר חקלאים שמתחילים להיות, ובחוות, ובעצם להתחיל לזקק את המטרה לאיזושהי מטרה שכל עם ישראל באמת יכול להתחבר אליה. כי זה בסוף משהו שכולנו באמת רוצים, זה להקים בית. בית, בית זה לא רק ארבע קירות, נכון? כל האימהות פה יודעות. בית זה לא ארבע קירות, בית זה מקום שאתה צריך כל הזמן להפיח ברוח חיים של אהבה, אהבה ללא תנאי, של חיבוק עוטף, יחד עם הקשיים ועם האתגרים. אז זהו, ואנחנו שודים הרבה קשיים והרבה אתגרים, אנחנו עדיין רוצים לקום בבוקר ולשמוח, ולראות את הטוב, ולראות את כמה טוב יש, וכמה יופי יש, וכמה באמת כבר עכשיו יש פה קצת גן עדן, נכון? לא רק גיהנום פה, על הארץ הזאת. גם גן עדן, רק צריך לראות את זה. אז אני מודה לכולכם שבאתם, ושיהיה לכם יום מקסים!